שלום לכולם, אני אורי זהבי. ואני גלעד רוזן. ובפרויקט הביוחקר ברשת שלנו, אנחנו עסקנו בקשר בין פירוק מיץ הקיווי והאנזימים הפרוטאליטיים שבו לפירוק חלבונים. בדוגמה שבסרטון נוכל לראות את תחילתו של הניסוי שערכנו, בתקווה לראות פירוק ועילה. בניסוי שביצענו, המשתנה הבלתי תלוי היה הריכוזים השונים של מיץ הקיווי שמזגנו לכל בארית. המשתנה התלוי היה הקוטר העילה של הפירוק. החומרים שהשתמשנו עבור המדידות שלנו היו 3 קיווים, 15 צלחות פטרי שחוררנו בתוכם 4 חורים ומיקרופיפטה למזיגה מדויקת. על מנת ליצור ריכוזים השתמשנו במים לדילול. השיטה הייתה למזוג בעזרת המיקרופיפטה לתוך החורים את המיצוי של הקיווי בריכוזים שונים. את התהליך המדויק נוכל לראות בהמחשה בסרטון בהמשך. ניתן לראות את צלחות הפטרי עם הג'לטין. מדדנו את פירוק החלבון בעזרת סרגל שעזר לנו לראות במדויק את קוטר העילה. יאללה, תכתוב 1.5 מילימטר. מילימטר או סנטימטר. 2